פרק י"ח. ויהי ימים רבים, ודבר אדוני היה אל אליהו בשנה השלישית לאמור, לך הראה אל אחאב, ואתנה מטר על פני האדמה. וילך אליהו להיראות אל אחאב, והרעב חזק בשומרון. ויקרא אחאב אל עובדיהו אשר על הבית, ועובדיהו היה ירא את אדוני מאוד. ויהי בהחרית איזבל את נביאי אדוני, ויקח עובדיהו 100 נביאים, ויחביאם 50 איש במערה, וכלכלם לחם ומים. ויאמר אחאב אל עובדיהו, לך בארץ אל כל מעייני המים, ואל כל הנחלים, אולי נמצא חציר, ונחיה סוס ופרד, ולא נחרית מהבהמה. ויחלקו להם את הארץ לעבור בה, אחאב הלך בדרך אחד לבדו, ועובדיהו הלך בדרך אחד לבדו. ויהי עובדיהו בדרך, והנה אליהו לקראתו, ויקירהו ויפול על פניו ויאמר, האתה זה אדוני אליהו? ויאמר לו, אני. לך אמור לאדונך, הנה אליהו. ויאמר, מה חטאתי כי אתה נותן את עבדך ביד אחאב להמיתני? חי אדוני אלוהיך, אם יש גוי וממלכה אשר לא שלח אדוני שם לבקשך? ואמרו אין, והשביע את הממלכה ואת הגוי, כי לא ימצאך. ואתה אומר, לך אמור לאדונך, הנה אליהו. והיה אני אלך מאיתך, ורוח אדוני יישאך על אשר לא אדע, ובאתי להגיד לאחאב, ולא ימצאך, והרגני, ועבדך ירא את אדוני מן נעורי. הלא הוגד לאדוני את אשר עשיתי, בהרוג איזבל את נביאי אדוני, ואחבי מן נביאי אדוני 100 איש, 50 איש במערה, ואכלכלם לחם ומים. ואתה אומר, לך אמור לאדונך, הנה אליהו, והרגני. ויאמר אליהו, חי אדוני צבאות, אשר עמדתי לפניו, כי היום אראה אליו. וילך עובדיהו לקראת אחאב, ויגד לו, וילך אחאב לקראת אליהו. ויהי כראות אחאב את אליהו, ויאמר אחאב אליו, האתה זה עוכר ישראל? ויאמר, לא עכרתי את ישראל, כי אם אתה ובית אביך, בעזובכם את מצוות אדוני, ותלך אחרי הבעלים. ואתה, שלח קבוץ אלי את כל ישראל אל הר הכרמל, ואת נביאי הבעל 450, ונביאי האשרה 400, אוכלי שולחן איזבל. וישלח אחאב וכל בני ישראל, ויקבוץ את הנביאים אל הר הכרמל. ויגש אליהו אל כל העם ויאמר, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם אדוני האלוהים, לכו אחריו, ואם הבעל, לכו אחריו, ולא ענו העם אותו דבר. ויאמר אליהו אל העם, אני נותרתי נביא לאדוני לבדי, ונביאי הבעל 450 איש,
ויתנו לנו שיניים פרים, ויבחרו להם הפר האחד, וינתחוהו, וישימו על העצים, ואש לא ישימו, ואני אעשה את הפר האחד, ונתתי על העצים, ואש לא אשים. וקראתם בשם אלוהיכם, ואני אקרא בשם אדוני, והיה האלוהים אשר יענה באש, הוא האלוהים. ויען כל העם ויאמרו, טוב הדבר. ויאמר אליהו לנביאי הבעל, בחרו לכם הפר האחד ועשו ראשונה, כי אתם הרבים, וקראו בשם אלוהיכם, ואש לא תשימו. ויקחו את הפר אשר נתן להם, ויעשו ויקראו בשם הבעל מהבוקר ועד הצהריים לאמור, הבעל עננו, ואין קול ואין עונה, ויפסחו על המזבח אשר עשה. ויהי בצהריים, ויהתל בהם אליהו ויאמר, קראו בקול גדול, כי אלוהים הוא, כי שיח וכי שיג לו, וכי דרך לו, אולי ישן הוא ויקץ. ויקראו בקול גדול, ויתגודדו כמשפטם בחרבות וברמחים, עד שפוך דם עליהם. ויהי כעבור הצהריים, ויתנבאו עד לעלות המנחה, ואין קול, ואין עונה, ואין קשב. ויאמר אליהו לכל העם, גשו אליי, ויגשו כל העם אליו. וירפא את מזבח אדוני ההרוס. ויקח אליהו 12 אבנים כמספר שבטי בני יעקב, אשר היה דבר אדוני אליו לאמור, ישראל יהיה שמך. ויבנה את האבנים מזבח בשם אדוני, ויעש תעלה כבית שתיים זרע סביב למזבח, ויערוך את העצים, וינתח את הפר, ויישם על העצים. ויאמר, מילאו 4 חדים מים, ויצקו על העולה ועל העצים. ויאמר, שנו וישנו. ויאמר, שלשו וישלשו. וילכו המים סביב למזבח, וגם את התעלה מלא מים. ויהי בעלות המנחה, ויגש אליהו הנביא, ויאמר, אדוני אלוהי אברהם, יצחק וישראל, היום יוודע כי אתה אלוהים בישראל ואני עבדך, ובדברך עשיתי את כל הדברים האלה. ענני אדוני, ענני, וידעו העם הזה כי אתה אדוני האלוהים, ואתה הסיבות את ליבם אחורנית. ותיפול אש אדוני, ותאכל את העולה ואת העצים, ואת האבנים ואת העפר, ואת המים אשר בתעלה לחיך. וירא כל העם, ויפלו על פניהם, ויאמרו, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. ויאמר אליהו להם, תפסו את נביאי הבעל, איש אל ימלט מהם, ויתפסום, ויורידם אליהו אל נחל קישון, וישחתם שם. ויאמר אליהו לאחאב, עלה אכול ושתה, כי כל המון הגשם. ויעלה אחאב לאכול ולשתות,
ואליהו עלה אל ראש הכרמל, ויגהר ארצה, וישם פניו בין ברכיו, ויאמר אל נערו, עלה נא הבט דרך ים, ויעל ויבט, ויאמר, אין מאומה, ויאמר, שוב שבע פעמים, ויהי בשביעית, ויאמר, הנה עב כתנה, ככף איש עולה מים, ויאמר, עלה אמור אל אחאב, אסור ורד, ולא יעצורך הגשם. ויהי עד כה ועד כה, והשמיים התקדרו עבים ורוח, ויהי גשם גדול, וירכב אחאב, וילך יזרעאלה. ויד אדוני הייתה אל אליהו, וישנס מותניו, וירוץ לפני אחאב, עד בואכה יזרעאלה.